זאת, הלו, צריך לקבל אישור מהפנטגון, כן. שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת יתרו. וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה שאת משה אחר שילוחיה, בית שני בני אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. בשם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. ויבוא יתרו חותן משה ובניו, ואשתו אל משה אל המדבר אשר חונש אמר האלוהים. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו. וישאלו איש לרעהו ולשלום, ויבואו האוהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים, על אודות ישראל את כל התלה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. כן, משה מספר ליתרו את כל זה, ואומר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת מיד מצרים. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם חותן משה לפני האלוהים. זה הפסוקים שפותחים את פרשת השבוע שלנו. רבותיי, יתרו, כומר גדול לעבודה זרה, שלא קם כמותו מעולם, לא יוחנן פאולוס ולא מאולוס, כולם אבק. זה היה הכומר הגדול ביותר שהיה נשמע כולו בכל העולם כולו. זה אדם שעבד כל סוגי עבודות זרות שבעולם. אין עבודה זרה בעולם שלא עבד. מאיפה יודעים, אומרים חז"ל, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. איפה אתה יודע כל האלוהים? בדק את כולם. בדק את כולם, אמר כולם, אין בהם ממש, הכל זבל, הכל שקר, הבל רות רוח. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים ולא ישמעו, וכו'. וכמו הם יועשם כל אשר יבטח בהם. אבל רבותיי, כשהוא הגיע יתרו, לראות, לקשיב, לשמוע, מה קרה לעם ישראל. רבותיי, יתרו זה לא היה איזה אדם כתב חוץ שהגיע לסקר את השטח. יתרו זה היה אחד שהיה אחד מהברגים המרכזיים שהיו בתוך מצרים, בתוך הארמון של פרעה. הוא היה אחד משלושת היועצים שהיו לפרעה. היה איוב, היה יתרו, והיה בלעם הרשע. שלושה יועצים. רבותיי, שלושת היועצים הללו היו מוברגים היטב בתוך המערכת. יתרו ידע את כל מה שנעשה בתוך מצרים ממציאות ראשונה שהוא ראה בעיניו, לא סיפורים. הוא ידע את כל התכנונים שמתכננים נגד הקדוש ברוך הוא, נגד עם ישראל, נגד כל המערכת הזאת שנקראת אלוהות. אין, את הכל הוא יודע. הוא ידע את כל הגזרות שגזרו על ישראל, ויתרו כששמע שגזרו על עם ישראל, את כל הבן הילוד היורה תשליחו ובכל הבת תחיון, הוא ברח. הוא לא, זו הייתה עצה של בלעם והוא ברח. ואותו יתרו שומע עכשיו דבר שגורם לו להבין מה זה בורא עולם. נכון, ראיתי דם, ראיתי צפרדע, ראיתי קינים, ראיתי ערוב, ראיתי, שמעתי, ידעתי, הכל בסדר. אבל לשמוע על קריעת ים סוף, רבותיי, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. כדרה שבישלו, כדרה זה סיר, בה נתבשלו. אותו סיר שהם בישלו, הם התבשלו. מה זה אומר? מידה כנגד מידה. זאת אומרת, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. מידה כנגד מידה לא בטלה. שתדעו רבותיי, הקדוש ברוך הוא מחזיר לאדם בדיוק אותו דבר, כמו שהוא עשה. אם טוב, טוב, ונחז בשלום, להפך, להפך. לא נשאר חייב השם יתברך לאף אחד. הקדוש ברוך הוא יכול להאריך אף, לתת מה שנקרא אוויר, להאריך את החבל, לחכות לאדם, אולי יחזור בתשובה, אבל בסופו של דבר הוא נותן את המכה בראש.